כל החיים שלי, אני בורח מבלגנים כמו מאש. אני רוצה... אבא, אני אוהב אותך. תדאג לשלם על הבוגרויות. סגור. מי שלם על הגמילה של אבא? תענה לי. אני. ומאיפה הכסף? תכיר, זה חבר שלי, ג'וני. אלי בן דוד. מה לעשות? שלפעמים החיים לא משאירים לך ברירה. כך. אמרתי לך, אני לא מאשן. עד שהוא לא מאשן, אני לא עושה אתכם כלום. מה, כאן ככה, אתם אוכלים? עד שזה יהיה חוקי, ונעבור לקניון. תכלס, חומר בן זונה יש לך. לא משנה מה יקרה, אני לא אתן לאף אחד פה שייפגע. אבא שלא אומר לך, הכל טוב, אז הכל טוב. תפסיק לספך לילד שלי את החיים, הבנת את זה? יאללה, יש שם לבחור כמוך. מג'נון.